שאני זוכר הוא שהתעוררתי בזרועותייך אחרי שמצאתם אותי בקרחון. אתה ברחת. ואז אומת האש תקפה את המקדש שלי. אנשיי היו זקוקים לי ולא הייתי שם. אתה לא יודע מה היה קורה. העולם היה זקוק לי ולא הייתי שם. הדייג צדק. באמת הפניתי עורף לעולם. אתה מחמיר עם עצמך יותר מדי. אפילו אם באמת ברחת. זה מה שאמור היה להיות. אם היית נשאר, היית נהרג עם כל כשפי האוויר האחרים. את לא יודעת. אני יודעת שכך זה אמור היה להיות. העולם זקוק לך עכשיו. אתה התקווה שלהם. כשהנסיך צוקו ראה שזה אבא שלו שעומד מולו בדו-קרב, הוא התחנן לרחמים. בבקשה אבא, רק טובתה של אומת האש הייתה בליבי. אני מצטער שדיברתי. אתה תילחם על הכבוד שלך. לא התכוונתי. אבל ראינו את זה כבר. אני כן, איתך נאמן. קום על רגליך ותילחם, הנסיך צוקו. הוא ילחם בך. אתה תלמד כבוד מהו, וסבל יהיה המורה שלך. לא יכולתי להסתכל. אני חשבתי שלנסיך צוקו קרתה תאונת אימונים. מה קרה אמא? זו לא הייתה תאונה. אחרי הדו-קרב, שליט האש אמר שבכך שסירב להילחם, צוקו הפגין חולשה מבישה. כעונש הוא גורש ונשלח לתפוס את האבטר. רק אז הוא יוכל לחזור ולהשיב את הכבוד שלו. לכן הוא לא מניח לזה. לכידת האבטר היא הסיכוי היחיד שלו שדברים יחזרו להיות כשהיו. דברים לעולם לא יהיו כשהיו. אבל הדבר החשוב, שהאבטר נותן תקווה לצוקו.